רומי סגל, מנהיגת המאבק נגד האדרת לימודי המתמטיקה, ושי המבר. המבר. כן. באלף. בהי. למה כתבו את זה באלף? זמרת ויוצרת שיוצאת נגד קמפיין משרד החינוך. אז לפני זה בואו ננסה להבין נגד מה אתן יוצאות. בואו נראה את התשדיר עם שמעון פרס, שהוא לפחות הכי חמוד, כי זה שמעון פרס. בסוף, רגע, שהוא יושב שם בכיתה וזה. זה חלק מהקמפיין. סינוס אלפא שווה, מי יודע? שמעון, אני רוצה שיחה עם ההורים. אולי בכל זאת יצא ממך משהו. הורים, אל תוותרו לילדים שלכם על 5 יחידות מתמטיקה. לתת 5, מכפילים את מספר תלמידי 5 יחידות מתמטיקה. לתת לעצמך, לתת למדינה, לתת 5. מה? לתת 5. מה רע? אז מה רע? הנה, נתנו 5, היי פייב. אז מה רע בלעודד 5 יחידות? קודם כל, בעיניי אין שום דבר רע בלעודד 5 יחידות, אבל יש משהו בהחלט רע עם הפרסומת שראינו עכשיו ועם שאר הפרסומות של לתת 5. בפרסומת ראו שהוא זורק את המטוס הזה מהנייר, וברגע שהמורה פותחת את הנוסחה המתמטית, היא אומרת, אולי בכל זאת יצא ממך משהו. וזה כבר אומר ש... פה עצבנו אותך. כן, פה עצבנו אותי. וגם, אגב, אני לא מקימה את הקמפיין לבד, זה עם נועם גולדשטיין. הכרנו יחד בארגון ליד, רק שאני אגיד גם שהוא חלק מהמאבק הזה. אני אצבנו אותך, הקשר שבין הצלחה בחיים לבין הצלחה בבגרות במתמטיקה. כן, הקשר הישיר שנותנים ל5 יחידות מתמטיקה בהצלחה בחיים, זה נורא נורא עצבן אותי, זה נורא מזלזל בעיניי. אוקיי, אז בואי תראי עוד מישהי שככה הייתה חלק מהקמפיין הזה ורתמה את הצלחתה, או רתמו את הצלחתה על הקמפיין הזה, קרן פלס, הזמרת קרן פלס. לגמרי בסדר. אני לא יכולתי לשאת את זה. אולי יש לי בעיה, אבל שאני אלמד 4 כשאפשר 5. לא יכולתי לסבול את המחשבה. מבנה של בית, כמה תיבות יש בבית, פזמון, חזרות. יש משהו מאוד מרגיע במתמטיקה, בתור מישהי שמתעסקת בתחום שאין בו נכון ולא נכון. באמת כל החיים הם מין תחום כזה שאין נכון ולא נכון. יש משהו בלקחת על עצמך, ללמוד מקצוע כזה. ולעשות את זה, יש בזה משהו שאתה יודע שאתה יכול... שפה עוד קושרים בין שירים ומוזיקה ואומנות למתמטיקה. את אמורה לדעת, שי, את מוזיקאית, את זמרת. בלי 5 יחידות מתמטיקה אי אפשר להוציא אלבום בישראל? כמובן שלא. תראי, אני מאוד אוהבת את קרן. בנושא הזה נוטה לא להסכים איתה. כי אני חושבת, קודם כל, אם כבר מדברים על הפרסומת, הבעיה היא שורשית ועמוקה יותר. אני במהלך 12 שנות הלימוד, שאני כרגע גם מסיימת את השנה, שאני חובה כתלמידה, אני הסתפקתי המון אלבונות, גם ממורים וגם מתלמידים, על זה שאני עושה 3 יחידות מתמטיקה. למשל, לדוגמה? ביום הראשון שלי בכיתה י' לדוגמה, כשהגעתי רק לתיכון והשיעור הראשון היה מתמטיקה, אז ישבתי בשיעור והמורה קראה לי ללוח. ולא ידעתי לענות על השאלה. אז היא אמרה פשוט מכל הכיתה, על זה ילד בכיתה א' יכול לענות, את לא יכולה לענות על זה, זה חתיכת אלבון. זה חתיכת אלבון. עכשיו, לא משנה כמה אתה... אבל יוצאים מזה שירים טובים. מהאלבונות. תשמע, זה לא העניין של השירים, העניין הוא שאנחנו כתלמידים כבר לא יכולים יותר לספוג את הדבר הזה. המערכת הזאת אמורה להיות עבורנו גם, היא אמורה לקדם גם אותנו, וברגע שבמשך כל השנים גורמים לך להרגיש שאתה לא מספיק טוב, איך אתה יכול להתפתח, איך אתה יכול לצמוח? מה, לא כולנו הרי נהיה מהנדסים. לא כולנו מסוגלים לדבר הזה. זה מה שמשרד החינוך אומר. מדינת ישראל צריכה מהנדסים, תלמדו 5 יחידות מתמטיקה. אבל האם האינטרס הלאומי של מדינת ישראל יותר חשוב מאיתנו, מהתלמידים? לגמרי. לא, זה מה שאומרים לכם, כן. ורומי, גם את מרגישה את זה ממש בפועל, שעם המטרה של יותר ויותר תלמידים ל5 יחידות זונחים את אלה שאולי לא רוצים או לא מתאימים? לגמרי. קודם כל אני בבית ספר לאומנויות, ואפשר לראות כמה תסכול יש לילדים, שפשוט... מתייחסים לך בזיזוג שאתה לא עושה 4 או 5, אפילו 4 יחידות, אם אתה עושה 3 בכלל, עבוד לך, אבל לא נותנים לנו להראות את הייחוד האמיתי שלנו, לא נותנים לנו מקום לבטא את עצמנו, לא אומרים לנו, אתם טובים, ובואו ניקח את הטוב הזה ונמקסם את זה, ונראה לכולם שאתם יכולים, כל אחד במקצוע שלו. אומרים לנו, הנה הסטנדרטים של מערכת החינוך, תגיעו לשם, אם תגיעו, תהיו סבבה, אם לא... אתם מה זה לא טובים. אני בעצם כתבתי פוסט, מזה התגלגל כל העניין הזה, אתמול שהפך להיות מאוד ויראלי. אני לא הייתי מודעת לכמות האנשים שמזדהים עם התחושות שלי, ואני כתבתי שם שהדבר שהכי כואב לי, שהדבר הזה גם חלחל לתלמידים. מה שאת אומרת עכשיו, זאת אומרת שישבתי בבגרות, וזה משהו שלא קרה לא פעם ולא פעמיים, הוא קרה המון פעמים. שתלמידה ניגשה אליי ואמרה לי, מה? את 3 יחידות? חשבתי שאת חכמה. תלמידה של 3 יחידות אמרה לי את זה. עכשיו, תלמידה של 3 יחידות. שזה הערך העצמי הנמוך שלה. ואני אומרת לה,
מה זאת אומרת? אני חכמה, את חכמה, מה הבעיה פה? אז היא עשתה לי כזה, כאילו, טוב, טוב, טוב. זה מחלחל לתלמידים, וזה פוגע בך, גם בשאר המקצועות, כי אתה מרגיש לא מספיק טוב. צריך להתנצל. לא, אני 3 יחידות, פשוט... ואנחנו באמת, גם רומי, שהיא בפרויקט ליד, שזה פרויקט מאוד מאוד נחשב, וגם אני, שאני עושה מוזיקה, ואני באמת מפתחת את עצמי, אז אני לא חושבת שהדבר הזה אמור למנוע ממני לחשוב שאני מספיק מצליחה, אז זה לא הוגן. גם בקמפיין שלנו מגיעות כל כך הרבה תגובות של תלמידים שמאושרים שפתחנו אותו, שאומרים שאיזה קשר נותנים להם ביטוי, שרואים שהם באמת טובים, ושמישהו מרגיע אותם סוף סוף. כן, אז אנחנו גם יכולים להגיד לכם, זה בסדר. פה יושבים 2 אנשים שלא עשו 5 יחידות. אני עשיתי 3 יחידות, כי היה לנו כזה... אתה לא תחשוב, אתה מתחיל להסביר. נכון, ברגע כן. אתה מתחיל לקצר, ואני עשיתי 4 וזהו, ואנחנו... ותראו לאן הגענו בחיים. ושוב, אנחנו לא מורידים מהערך של 5 יחידות. לא, לחלוטין לא. תעשו לא, מי שיכול ומי שזה... צריך לעודד עשייה באופן כללי, גם זה מה שהעמוד שלנו בא להגיד. בואו, בני נוער, קוראים לדף לתת מעצמי, אנחנו ממש נשמח שיתופים ולייקים, כדי שכמה שיותר בני נוער באמת יגיעו לזה ויחשפו לזה. כי אנחנו גם אומרים, 5 יחידות זה טוב, עשייה בכללי זה טוב, שתעשו את המקסימום. ולכו עם הרצונות שלכם, והתשוקות שלכם, והנטיות שלכם, ומי שאתם. רומי ושי, תודה רבה לכם. תודה רבה.